אמר רבי יהודה אמר רב, כשהיו ישראל עולים לרגל, היו עומדים צפופים משתחווים רווחים, ונמשכים 11 אמה אחורי בית הכפורת. מה כאמר? היא כאמר. אף על פי שנמשכים 11 אמה אחורי בית הכפורת, היו עומדים צפופים, כשהם משתחווים היו משתחווים רווחים. זה אחד מ10 ניסים שהיו במקדש. דתנן, 10 ניסים נעשו בבית המקדש. לא הפילה אישה מריח בשר הקודש, לא הסריח בשר הקודש מעולם, לא נראה זיבוב בבית המטבחיים, לא ירע קרי לכהן גדול יום הכיפורים, לא נמצא פיסול בעומר ובשתי הלחם ובלחם בפנים, עומדים צפופים משתחווים רווחים, ולא הזיק נחש לעקרה בירושלים מעולם, ולא אמר אדם לחברו צד לי המקום שאני בירושלים. פתח במקדש וסיים בירושלים, עיקת תרצי האחרינה שהיו במקדש. דתניא, מעולם לא קיבלו גשמים אש של עצי המערכה. ועשן המערכה, אפילו כל הרוחות שבעולם באות ונשובות בו, אין מזיזים אותו במקומו. ותו לקה, ועתני רב שמעיה, שברי כלי חרס, היו נבלעים במקומם. ואמר אביי, מוראה ונוצה, ודשו מזבח הפנימי, והמנורה, נבלעים במקומם. סבולת תהבו, השמן הוא בחד, הפיק תראה ועיל תראה. ואחי ודועים נמה תרהבו, השמן הוא בחד, חסודו חדה, יקנמה אחריתה. ואמר רבי יהושע בן לוי, נס גדול נעשה בלחם הפנים, סילוקו כסדורו, שנאמר, נעשו לחם חום כיום לקחו. ותו לקה, ואמר רבי לוי, דבר זה מסורת מאבותינו, מקום ארון אינו מן המידה. ואמר רבנאי אמר שמואל, בקרובים בנס היו עומדים. ניסה דברי כחשי, ניסה דגבי רק כחשי. והלחם הפנים למה, נס דגבי הוא. לחם הפנים, נס דברי הוא. למה רבי שמעון בן לקיש, על השולחן הטהור, טהור מכלה שהוא טמא, כלאס עשוי נחת הוא, או כלאס עשוי נחת, ואינו מקבל טומאה, אלא מלמד שהיו מגביהים אותו לעולי רגלים, ואומרים להם, ראו חבתכם לפני המקום, שסילוקו כסדורו, שנאמר, נשום לחם חום כיום לקחו. אמר רבי ישעיה, בשעה שבנה שלמה המלך את בית המקדש, נטע בו כל מיני מגנים של זהב, והיו מוציאים פירותיהם בזמנם, וכשהרוח מנשבת בהם, היו נושרים, שנאמר, ירעש כלבנון פריו, וכנכנסו האויבים להיכל יבש, שנאמר, ופרח לבנון אומלל. ועתיד הקדוש ברוך הוא להחזירם לנו, שנאמר, ברוח תפרח ותגיד אף גילת פנוני כבוד הלבנון, ניתן לה. יש עוד חתיכה, נמשיך את זה. אמר מור, זה עשן המערכה, מהווה עשן במערכה, והתניא 5 דברים נאמרו באש של המערכה, ריבוצה כאריה, וברא כחמה, ויש בה ממש, ואוכלת לחים כיבשים, ואין מעלה עשן. כי כאמרין, בדהתיות, דתניא, ונתנו בעיני אהרון הכהן אש על המזבח, אף על פי שאש יורדת מן השמיים, מצווה להביא מן ההדיות. ריבוצה כאריה, והתניא אמר בחנינה סגן הכהנים, אני ראיתיה והייתה ריבוצה ככלב, בבקשה. במקדש ראשון, במקדש שני. מקדש שני מהווה, אמר רבי שמעיה בר אוניה, מה דכתיב וארצה בו ואכבד, וקרנה ואכבדה, מה שינה דמחוסר אלו 5 דברים שהיו בין מקדש הראשון למקדש השני. ואלו הן ארון, כפורת, קירובים, אש, שכינה, ברוח הקודש, אורים ותומים. אמרי, אין, מהווה הווה, סיועהו דרכה מסייעה. כשאדם אומר בדוי, אומר את זה בלחש, שלא טוב שישמע ממנו חברו, וילך אחר כך לדבר עליו. הוא בעצמו התוודע שכך וכך עשה. אדם מתוודע לא רק הסדר שיש לנו, חשבנו בגדנו על פי סדר על בית. האדם נכנס, הוא זוכה בעצמו שעשה איזה חטא,
מצווה לפרט את החטא, שיתבייש בעוון שהוא עשה, כמו שאמר, כי אחרי שובי ניחמתי, ואחרי ודעי ספקתי על ירך, בושתי וגם נחנמתי, כי נשאתי חרפת נעוריי. לכן מצווה שהאדם מפרט את החטא. לכן כשהיו עומדים בבית המקדש, אם כי היה כל כך עם עצום, אי אפשר להחזיק אותו בבית המקדש. באופן נורמלי, הר הבית כולו היה 500 אמה על 500 אמה. זה לא כל כך גדול. 500 אמה זה 250 מטר. על 250 מטר. מרובע. אז מה? כמה יכולים להיכנס? היו באים מאות אלפים. היו באים 60 רובו לפחות. כשהיו עושים קורבן פסח, היה כפל כפליים. הגמרא אומרת, כפליים כיוצאי מצרים. כן? מה כפליים כיוצאי מצרים? שפעם אחד אגריפס רצה לדעת כמה מספרם של ישראל. ולא אמרנו שאסור לבנות את ישראל. מה עשה? אמר לכהנים, בכל קורבן, הם באים להקריב קורבן פסח. בכל קורבן, יקחו איזה דבר, איזה חלק, חתיכה נגיד, חתיכה של קליה. ואחר כך הספרו את זה לראות כמה הם. ספרו אותם 120 רובו, כפליים כיוצאי מצרים. מה זה 120 רובו? 1,200,000. ואין לך פסח שלא נתמנו עליו 10 אנשים. לא פחות, מינימום. כל פסח הם מקריבים, איש לפי אוכלו, כתוב שמה ולקחו שכנו הקרוב אליו, כולם היו נמנים עליו. מה, כבש, אחד יכול לאכול כבש? כמה יוכל? לכן היו קורא גם את השכנים שלו, את הקרובים שלו, ועושים את הפסח ביחד. ולא היה אחד פחות מ10. אם כן, תגיד 10, מינימום זה 10. 10 פעם 1,200,000, 12 מיליון. זה היה מינימום שהיה בזמן בית המקדש. פעם אתנו רבים, אנחנו התמעטנו. אחרי החורבנות כולם, אחרי כל מסע הצלב, אינקוויזיציות, הרשעים האלה, כלו אותנו. אשר טופחתי ורביתי או הביא כלם. כן, כמו שאמרנו, הם היו שם כל כך הרבה עם גדול, ונכנס איפה ייכנסו? ייכנסו בתוך הר הבית. כל אחד עושה להיות בתוך הר הבית. והר הבית כולו 500 אמה, 500 אמה. איפה ייכנסו? היו עומדים צפופים, כל אחד דוחק את חברו. צפופים בשול צף. לא היו נוקעים רגליים שלהם בקרקע. מרוב שנדחקים, אז כל אחד ככה מרים את עצמו. היו זה צפופים, בשול צף. והיו הולכים גם אחרי הכפורת. טוב, תנקה 500 אמה, 500 אמה, זה כולו. אבל תנקה את הבניין, מה? בתוך קודשי הקודשים אסור להיכנס, בתוך האחד אסור להיכנס, יש להם מקום, שטח של בית המקדש, זה אסור שם להיכנס. אבל אחרי בית המקדש, אחרי בית קודשי הקודשים, היה פנוי 11 אמה, באורך של 135 אמה. כי בית המקדש היה, כשהיה בנוי, 135 אמה על 187. האורך 187. הרוחב שבית המקדש היה 135. אז אחרי הכפורת היה 11 אמה באורך של 135. טוב, תקיף את הכל, כמה שתקיף. אין מקום להכיל את כולם. לכן הם עומדים צפופים. ובאים אחר כך להגיד ודוי. אדם רוצה לומר ודוי ביום הכיפורים, מתפלל את הקדוש ברוך הוא שיסלח לו, כי ביום הזה יכפר עליכם. אז כל אחד היה משתחווה, היו קורעים ומשתחווים, מנופי על פניהם ואומרים בראש כל מלכותו. אז איך השתחוו? כל כך עומדים אחד על השני. פתאום היה נעשה להם רווח כזה, היו כולם יכולים להשתחוות רווחים. וכל אחד היה רחוק מחברו 400 כדי שלא ישמע מה מתוודע חברו, מה אומר חברו. שהלך אלי אחר כך יגלה את הסוד. מאיפה באים 400 אלה? זה נס גדול מהשמיים. זה דבר שהוא לא טבעי, אי אפשר בשום אופן לעכל את זה. איך יכול להיות דבר כזה? זה נס גדול היה. יש שם עומדים צפופים, משתחווים רווחים. ונמשכים 11 אמה אחרי בית הכפורת. בית הכפורת נקרא אחרי בית קודשי הקודשים. אחריו היה שטח, משם עד כותל העזרה, שהיה מקיף את המקום, היה שטח 11 אמה. היו נכנסים גם שם, היו נכנסים. ואף על פי כן היו עומדים צפופים, לא היה מקום. ובכל זאת משתחווים רווחים. זה נס גדול. וזה מביאה הגמרא שככה היה, זה אחד מ10 נסים שהיו בבית המקדש. דתנן, זה במסכת אבות. 10 נסים נעשו בבית המקדש. לא הפילה אישה מעולם מריח בשר הקודש. אבל תמיד היו צודים, מבשלים, בשר הקודש, חטאת, אשם, שלמים, היו איפה עושים אותו? שמה. אסור לאכול חטאת ואשם חוץ לבית המקדש.
נאכלים לפנים מן הכלאיים, בתוך בית המקדש, בתוך העזרה. אסור לאכול את החוסטה. בקודש הקודשים תאכל. קודש הקודשים מקום של עזרה. ירושלים זה קודש, אבל לא קודש קודשים. לכן שלמים למשל, אותה בכל ירושלים אפשר לאכול אותה. תודה, נזיר. נאכלים כל העיר. הבכור, נאכל אותו. כלומר, הוא קדשים קדים. זה כל תלויים. קודשי קדשים נאכלים בתוך העזרה. וזה חטאת, לאשם. והיו עושים את זה, הגמרא אומרת, שיאכלו אותו כדרך שהמלכים אוכלים. לא ברעבתנות, כאילו אין להם מה לאכול. אוכלים את זה דרך כבוד, זה שולחן גבוה כזכו. אנחנו נזכה אותם, את המתנות האלה. לכן היו עושים אותם קבב, עושים צדי. אדם מריח ריח צדי, מבקש ממנו, לתת. טוב, אדם, איש, יכול להיות גבור, יתגבר על זה. אבל אישה, היא בהיריון. אם היא לא תאכל מהצדי שמריחה, יכולה לבוא לידי סכנה. יכולה להפיל. אף פעם לא נזקקה לזה. אתה מריחה, אולי אתה גם כן מתאבד לזה, אבל אתה כובש את יצרה, לא קורה לה מעולם. אף פעם לא קרה סכנה שאישה הפילה מריח בשר הקודש. אתה מריחה, קבב, ויפה, טוב, שיהיה להם בבריאות, אומרת את זה, בחיוך וזה הכל, ולא אכפת לה. אבל דרך כלל, בכל העולם זה מצוי, וזה היה יום יום, מעשים בכל יום. מעולם לא קרה, 400 שנה, לא קרה אישה אחת שהפילה מריח בשר הקודש. היה נס, אין אסן, זה כל שבוע, היה מחזיק לה את הבטן שלה, שלא יהיה לה כלום. 5 עלייקי, לא יהיה לה כלום. אחר כך, ולא סריח בשר הקודש מעולם. אף פעם לא בא לידי סרח, פעמים יש חמסין, יש חום גדול, ושם לא היה להם פריג'ידר, לפעמים להם שם מקרר, מה היה להם? וכן, ואפילו אחי, אף פעם לא קרה שסריח בשר הקודש. למה אתה שצריכים לאכול אותו, אוכלים אותו, ונשאר טרי, כמו אותה שעה שחטו אותו. נעשה בשר טרי. נאכל 2 ימים בלילה אחד, שנמים, נאכלים 2 ימים בלילה אחד. וכן גם כן הבכור, המעשר, הפסח. כל אלה נאכלים, חוץ מפסח שנאכל רק בלילה. אבל שאר דברים, בכור, מעשר, כולם קדשים קדים. נאכלים 2 ימים בלילה אחד. על 2 ימים בלילה אחד, בלי פריג'ידר, בלי שום דבר, בשר, נשאר ככה בחוץ. ולפעמים, כמו שאמרתי, יום חם מאוד, 30 מעלות, 35 מעלות. אז מה יהיה? אף פעם לא קרה שיסריח בשר הקודש. טרי כמו שאתה עכשיו שחטת אותו. כדי שלא יהיה חס ושלום פיגול, זה דבר קודש, שילך לאיבוד, יסריח, זה לא כבוד, לא כבוד לקדושה. לכן היה נשאר בטהרתו. זה לא יסריח בשר הקודש מעולם. הדבר השלישי, לא נראה זיבוב מעולם בבית המטבחיים. שם היה בית המטבחיים. שוחטים כל היום, כל הלילה, כל היום. 1000 עולות יעלה שנומו בכל יום. 1000 עולות היה מקריב. אוקיי? כל הזמן דם והכל, הכל שם, הכל מלוכלך שם. נכון, אחר כך מביאים, שוטפים את העזרה, מנקים אותה. אבל בינתיים, תמיד זבובים מחפשים מקומות כאלה, מקומות של לכלוך, תקף שעושים שם. לא, אז זיבוב, זה מקום קדוש. אין להם משהו, צריך ויזה, לא יכולים להיכנס שם. בלי זה אי אפשר להיכנס. וזה אז זיבוב בבית המטבחיים. זה כמו שאמרו גם כן בגמרא, על אלישע הנביא. אלישע הנביא, שהתארח אצל השונמית. אחרי שמה, כתוב שמה, תאמר אלישע, הנה איש אלוהים קדוש, הוא עובר עלינו תמיד. שואלת הגמרא, מאיפה ידעה שהוא קדוש? מאיפה הבחינה שהוא קדוש? הגמרא אומרת, היה יושב לאכול, הוא יושב על שולחן אחד, וגחזי, השרת שלו, גם כן יש לו שולחן. הגמרא אומרת, הוא קדוש, ואין משרתו קדוש. איש אלוהים קדוש הוא, זה תמיד בא למעט. הוא קדוש, משרתו כסח, לא שווה כלום. כן. והגמרא אומרת, מאיפה ידעה שהוא קדוש? מאיפה ידעה? מעולם לא ראתה זבוב על שולחנו. טוב, מה ראיה? בבתים של מודרניים, מנקים יפה את הבית, אף פעם לא יש שם זבובים. אז מה ראיה? לא, היא רואה, אצל גחזי, כל הזבובים עושים שם מה שעושים על השולחן שלו. ואצל הרב, אצל אלישע, לא אף פעם לא בא, שום זבוב אחד לא מעיז. למה? זה מכוח קדושה. זה לא מכוח מפני ניקיון, מפני איזה דבר. מכן למה גחזי שעושים עליו כל הזמן זבובים, מתחלקים על המסתח שלו ועושים לו, עושים מחלואן, עושים כל הדברים. למה זה? אלא ודאי, מפני שהוא צדיק, הוא קדוש. הוא קדוש ואין משרתו קדוש.
אז זה בחינת בית המקדש. כמו שבית המקדש לא נראה זיבוב מעולם בית המטבחיים. השולחן דומה למזבח, כמו שכתוב שם, ולדבר עליה זה השולחן שלפני השם, זה מדבר פסוק בחזקאל, מדבר על המזבח. ולדבר עליה זה השולחן שלפני, השולחן מכפר על האדם כמו המזבח. לכן לא נראה שם זיבוב. אחר כך לא נמצא פסול בעומר בשתי הלחם ולחם הפנים. אף פעם לא קרה שהיה פסול בעומר, כי יש דינים, יש הלכות. מתי מקריבים את העומר, את המנחה, ואסור חס ושלום לחשוב מחשבה שלא נכונה, לא יחשב, לא פיגול יהיה, במחשבה אפילו נפסל, או אולי לא עשו אותו כהוגן, לא נפו אותו כמו שצריך. כל אותם הדברים שהם מדקדקים בענייני העומר, אף פעם לא קרה שיהיה פסול. או שתי הלחם שהיו מקריבים ביום חג השבועות, מקריבים שתי הלחם. בביקורים מקריב לכם נחלה חדשה להשם, היו לוקחים מהחטים החדשים, מקריבים אותם. לחם שעורים זה מקריבים ב-16 בניסן. ובחג השבועות הם מקריבים לחם ביקורים מהחטה, מהמנחה חדשה. אסור היה לאכול מהחטים, אלא אחרי שיביאו קורבן בבית המקדש, מהשתי הלחם האלה. זה השתי הלחם. אחר כך לחם הפנים. לחם הפנים זה כל שבוע ושבוע. היו אופים אותו ביום שישי, ומחכים עד יום שבת. ביום שבת מכניסים אותו, מוציאים את הישן, מכניסים את החדש. ונשאר על השולחן 7 ימים תימות. משבת זה עד שבת אחר שיבוא עד יום לשלום. לא נוגעים בו. שים אותו ככה באיפה? בהיכל. לא בקודשי הקודשים, בחוץ. שזה היכל. בהיכל היה מונח שם עליהם בפנים. ביום שבת הבאה היו עוד פעם מתאספים כל אנשי המשמר, היו מוציאים את הישן ומכניסים את החדש. הישן 7 ימים מונח במקום אחד, לא מכוסה בפח ולא מכוסה בניילון ולא בשום דבר. ותאכל אותו לחם חום כיום מלקחו. כמו שעה ששמת אותו על השולחן, כך בשעה שאתה אוכל אותו. לחם חם, טרי, כמו שזה חדש. זה היה נס גם כן, בלחם הפנים. אף פעם לא קרה שם איזה מחשבה של פיגול או של דבר, מעולם לא נוצא פסול בלחם הפנים. זהו, אחר כך אמר, ולא הזיק נחש ועקרב בירושלים מעולם. היו נחשים, היו עקרבים, אבל מעולם לא נתן להם רשות לנגוע בבני אדם. אף פעם לא הזיק. לא כתוב לא המית. בוודאי שלא המית. אלא אפילו לא הזיק. לא העיז פעם לנשוך איזה ילד או איזה דבר, שום דבר. כלום. היו הולכים, היו בטוחים, אף לבי יש כאן בטח. יודעים, אלה הנחשים האלה, לא נוגעים בני אדם. בירושלים זה סגולה. אף פעם לא היו נוגעים בני אדם. ולא אמר אדם לחברו, צדי המקום שעלים בירושלים. כי היו הרבה עולים, עולי רגלים. אז עושים לישון, עושים לילון. כמה ירושלים? כמה הייתה? הייתה ירושלים קטנה, לא הייתה גדולה. אפילו מעולם לא אמר צדי המקום שעלים בירושלים. כולם היו ישנים לבטח. כמו שאמרנו, עומדים סופים משתחווים רווחים. היה להם מקום לישון, היה מקום אף פעם לא התלוננו שהמקום כל כך צר, צריך להרחיב את ירושלים. לא, כל כך היו במעשים הטובים שלהם, השם היה עושה להם ניסים. לא היו מרגישים שום צער, הכל היה בנחת רוח. עכשיו הגמרא שואלת שאלה. אתה אומר, 10 ניסים נעשו בבית המקדש. תספור אותם, רק 8. השניים האחרונים, ירושלים. לא הזיק נחש עקרב בירושלים, זה כתוב בבית המקדש, בירושלים. וכן לא אמר אדם שם להם מקום שעלים בירושלים, זה בירושלים. מה אתה מכניס ירושלים בבית המקדש? אמרת 10 ניסים בבית המקדש. שם יש 8, עד עכשיו יש רק 8. אמר טוב, נביא לך 2 אחרים, אין דבר. ירושלים זה עוצמה כולל, אבל יש לך עוד 2. מה הם 2? מעולם נקבו גשמים אש על עצי המערכה. היו מדליקים שם אש, מערכה גדולה, תמיד יש עליה אש. אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. פעמים באים גשמים שוטפים, בירושלים אתם יודעים, גשמי ברכה, פתאום מחזיקים ככה, יאללה, בא גשם, בא לפעמים שלג אפילו, אז ירד, יכבה את זה. מעולם לא קבוע גשמים, שערו ככה כמו שהאש, זה שלטת, זה אש של מעלה, אש של הקדוש ברוך הוא. אסור לנגוע שם, לא גשמים ולא שלגים, אף פעם לא קבעו אותם. ועשן המערכה, היה זקוף, יוצא עשן מהמערכה, מקום שמקטרים את הבשר, שמים את הבשר, כי נקטיר אותו על גבי המזבח, הבשר של העולות, או חלב של עמים.
חלק של זבח של ימים, ומקריבים אותו על גבי המזבח. אז יוצא עשן. העשן שיוצא היה ככה, כמו מקל של תמר, עולה ככה ישר לשמיים. ככה. תעקוב אחריו, מקל. עד שנעלם. כן? אף פעם לא היה מתפזר. וגם יש רוחות, פעמים יש רוחות. אז מפריעים לנו לעשן. עשן מקל חזק, ברזל, פלדה. עשן לא יעיל לו שום רוחות. אפילו באים מהרוחות הגבוהי הרוח, לא מזיזים אותם במקומו. זה היה נס. מראה שזה, הקורבן שלהם מתקבל ברצון, ועולה ישר לשמיים. אין אחד שיכול לנגוע בו. אני ברכתי? כן. ברור? שמה, כן, נכון. כן. כתוב שם שיש אנשים שנזכרו לשבע, יש כאלה של גנאי, נו. עכשיו המשפחה הזו שלא לימדו את יבואו לכמה, זה בסוף פרק שני, אנחנו עכשיו בסוף פרק ראשון, עוד מעט נגיע, תוריד בלק. כן. בבקשה הגמרא, למה אתה כן, אתה הוספת 2, נהיה 10, טוב, בסדר, זה בסדר. אבל אין יותר, רק 10, הנה אביא לך עוד. שברי כלי חרס נבלעים במקומם. וכן מוראה, נוצה, שום מזבח פנימי של המנורה נבלעים במקומם. זאת אומרת, זה לא יפה בבית המקדש שיש שם, אפילו באופן זמני, שיש שם לכלוך, רפש, דבר שלא כבוד. זה בית המקדש. לכן, אם היו שופכים דשום מזבח הפנימי, מה זה דשום מזבח הפנימי? היו מקטרים קטורת, שמים בבונה, בגחלים, אחר כך נעשה אפר. אז בא אחר כך בבוקר, דשון מזבח הפנימי קודם לטבת 5 שעות. מה זה דשון? מוציאים את הדשן של מזבח הפנימי. מזבח הפנימי היה של זהב. למה קוראים אותו פנימי? שהיה בתוך ההיכל. יש מזבח החיצון שמקריבים עליו קורבנות, עולות של עמים, כל הדברים. אבל מזבח הפנימי מקריבים עליו רק קטורת. מה הקטורת שעושים אותה? בבוקר ביתיבות נרות הקטרינה, ובעלות נרות נעמם הקטרינה. מחציתו בבוקר, מחציתו בערב, מנה בכל יום. היום מקריבים מחצית הקטורת, הקטורת שהיה מעורבת מכל אותם המינים, הצוריה, צפורי, חבנה ודבנה וכל אותם הדברים, היו לוקחים מלוא הכף, ככה זה במלוא חופניו, חוף עין אחד, ושם זה בתוך כף, ומכניס כף ומחתה. ביד אחד מחתה של גחלים, ביד אחד כף של הקטורת, מכניס את זה בפנים, ושם את זה על המזבח, את הגחלים שם על המזבח, על הזהב של המזבח, ואחר כך לוקח את זה ביד ימין, ושופך עליהם את הקטורת. מקטיר את זה, ועולה הקטורת, עולה, נעשה ריח טוב, נעשה יפה מאוד, כמו שכתוב, אילו היה טבע כתוב של דבש, אין אדם יכול לעמוד בפני ריחה. כל כך יהיה ריח טוב. אם ישים דבש, עוד יותר טוב. הגמרא אומרת, מעולם לא הצטרכה קלה להתקשט בירושלים, מרוב הריח הטוב שהיה בכל ירושלים. היה מתפזר בכל ירושלים. כי תשים ריח טוב, אתה מרגישים שום דבר. כבר יש ריח טוב, אתה מרגישים על זה שום דבר. לכן, לא הייתה מתקשטת, אף פעם לא מתקשטת. מכן, עד כדי כך היה ריח טוב, כל ריח נעים בכל ירושלים. זה עניין הדשון. אז לכך, בסוף, בכל יום הבוקר, נעשה אחרי שכבר כתיר את זה, אחר כך נעשה לאט לאט, קווים הגחלים, נעשה ככה אפר, מונח על גבי המזבח. בבוקר תמיד היה בא מדשן את המזבח. מה זה מדשן? מוציא את הדשן. הדשן זה האפר. לוקח אותו בתוך איזה מחתה מגרפה, מוציא את זה בחוץ, איפה ילך לשים אותה? שולח אותה עד ידו. כרך עין, אין, נבלע באדמה. אין, איפה? אפר זה לא יפה, זה לא מכובד, תשאיר את זה ככה. ואיפה ילך לשים אותה? ילך איפה יש לו אפר רחוק, איפה ישים אותו? אני שם אותו, שם על יד האחד, זה על האדמה. עד הרצפה, אחרי דקה אחת, אין דשן, אין כלומר. דשום מזבח פנימי, אין נבלע. גם כשמדשן את המנורה, מתקן את הפתילות הישנות, מוציא אותם, ושם פתילות חדשות. כל אלה היה מדליק, מערב עד בוקר, היה מדליק את 7 הנרות, בבוקר בא רועש, נחבו כולם. אז מה עושה? לוקח, מטיב את הנרות. מה זה מטיב את הנרות? היה מוציא את הפתילות הישנות, שם שמן חדש ופתילה חדשה, ואת הישנות מוציא אותם באיזה מגרפה, באיזה מחתה. איפה ישים אותם? צורק אותם.
قلت برسبا دكا حد نعلمه ايه مش عارف شو ده زيد الشو مزاح التنين بجنب الشوش انا من وراه زي ناس هينو رايحين بعد ما اخليهم ايوم بشرين تميد بكل حارس كل حارس هالطوب شبوه داركوك شتم بالشربو ازدبار بالشول مشباح طعيم مئون لكن هو بشوش لانه بكلمة تخوت لا طعيم بس زي قام كل شيء كان از استكاشي العتيم زي بشير اوديتر يفي اوديتر طعيم اوديتر بريء اليوم سيم زي كلها سيم على الغاز حيش ولا عوفه يلا حد شتاي بس انه ما هي بس يمشي لاحظ قام كيس تقليمته ده بريء مثلين بودو طعم بدريا الطعم يا بوتاه بشو لكن بشرين تميد يومك لحارس لكن الحارس عليه بشرين ثمان عتيم حركة قبروا لي ياخد كتو شما وكلي حارس أشتي مشربو يشذر لما إنه تكنا بس من أوج على إبخليني حوشة مشاهدة وراك مش تعصوا عساق على إمزكليني حوشة في إمزكلي حارس كلي حارس شوري موتو يشذر إفو إيش بروتو تقع عزراء ما كريكش كذا شيء عزراء شوري موتو جنبنا طب ما يعمل حرسين كي يدخلوها هكذا بوزامة حرشني حد لعبة آدم كذا زي ناس كم مش التسام كم زي نبلع ما يسمى زي رسبا زي لو كركعوا دام يخليه شيء بلاع ده أبى زي رسبا زي حزكاء إيه خفشة زي ناس ما كذا شلون ليش هو ملخا كل حارس شفرك كل حارس بمرآة بنوتا قام كان كشمكريب الكوهين قلتا عوف كشمكريب تقول ملكوتا فتح شابت صبرا متي تا مرآة النوتات شلو متي بقام تا مرتة النوتات بقام تا مرآة زيفك في بفنيم شيء متأكد شمها أو خير زي ماوس لكن هذا بيشتيخوا تا المكوم المزبيح كد ما المكوم الداشين زوليكوتا بارس ايش زوليكوتا على هذا مزبيح يستفشم زي عزرا ما يحسب نبلع بكم تكفى ده تلاقيوتا زي مرقبة لتا كل ده دمرين بنيه خياح شو ما يمدرس يمشي مكوم تناف مكوم الأخلاق زي الترحاب شيل كوهين شي يريد يحبسنا مكوم في الزبالة ده زي شام انت تشليخ بشليخ مسؤولية كل حطتها ده كيف مكوم نبلع ليش هو من كزينونيس لما تنمونيو تاع مع سراد ديفاريين عمل له تصديق بمثل قبزينيس إلا نمعنا عملنا نرآ بالسول بعمر بشتاع لحم بلحم وطنين أنا حشام منين وتام كده يشويش منا منين وتام مش لشا كده إملوكي لا يش منا يا حسير أخيرا عمرها كل اللي يشلوشا هم إحاد هم مش لشا هم إحاد ممكن كما حسير عود يعني متخيشتها أحد الزيش عمرتها مرآة نساء شبري كده حارس دشون كل زي كل واحد ممكن شعر أنا حسير إحاد شلوشات حشبوا تم بأحد از توتيو تام توتيش نايم عشان تم شلوشا كونين هنا مقامش نايم تم مخنيس إحاد شي شبري كده حارس شي بدشون شنو بلاعيم الشعر هذا حسير إحاد يا أخي بنوعين ترى حشبينه كحد حسر لي وحده إكا حرتي طويلة خلني ساحر يلا دائما بيشعب اللي بيقدر حسن نسيب ما فيين كيف ناس قدرني عشاب اللحم البانيم سلوكو كسدوروش نعمان لسوم لحم حوم كم لك حوم كم زي ناس عشان نشعر حام شبعايا مين نشعر عمري مكوم حال نشعر حام كيوم لك حوم كم مش نشعر شلاك احتر 30 تاع قبيع مزبيح عقبيع شلحان كاخ بتاع شعاش بشبات بقى عيدو كيموتو ما حد كيموتو دخول بينها مش مرة كان هيا نشعر حام كيوم لك حوم أمرو إمكاخا أن يبي لك عدنس كل شيء أنا ما أمرت عسراء شحد عسر ما هي ده أمر بيربي ده بزني مسورة معبوتينو مكم أرون إنه من المدة كلمار أرون هبريت هي منح بزخمة كل شيء كودشين هي منح كمش كتوا ما تايم بحثي أركو أما بحثي رحبو وما بحثي كومتو كان كتوب شما بسفر ملاخيم شيء مدين بتخبط كل شيء قربة كل شيء كودشين هي عصرين ما على عصرين ما أورح عصرين ما روح على عصرين ما بها أرون منح بأمتى هارون كما أما تابع حيثي أوكو أما بحيثي رحبو ما بحيثي كمتو تمنين من السوف أرون
עד הכותל יש 10 אמות. תמנה מהקצה השני של הארון עד הכותל השני 10 אמות. איך זה? והלא ארון עצמו לוקח מקום, תופס מקום. מקום ארון אינו מן המדבר, כמו שהוא עם בשמיים. לא תופס מקום בכלל. תמנה, תראה, תבוא, תיקח מטר ותמדוד. אף פעם לא היה חסר. מפה עד פה עד 10 אמות, מפה עד פה עד 10 אמות. והארון עצמו, ואנחנו יודעים, מקיר אל קיר יש רק 20 אמה, לא יותר. מכן איך זה? איך היה נעשה דבר כזה? מקום ארון לא תופס מקום, לא תופס. אינו מן המדבר. מכן זה היה נס. וכששואלת הגמרא, כן למה אתם הנה יהיה לך עוד נס? אמרנו נעשה דגבי לקחשים, בפנים בקודשי הקודשים, מי רואה את זה, מי שומע טוב. זה אמת, זה נכון, זה נס. אבל זה לא מנים אותו. ואנחנו מדברים על אותם, שכל אחד רואה את זה בכל אחד בעיניים שלו. האלה שזה נעשה בפניו ובפנים, זה הרבה נסים ישמע. זה אומר, נעשה דברי כחשיב. נעשה דגבי לקחשיב, גבי, ג'ואה. זה פנימי, לא חשוב. אחר כך, להם פנים, דהווה נעשה דגבי. אתה אמרת עכשיו מנית שלהם הפנים היה בו נס, קיום לקחו, ואתה מנית אותו עם הנסים. והוא גם כן לא היה בחוץ, היה בפנים, בתוך ההיכל, לא היה בחוץ. כל המדברים היו בחוץ. לא סריח בשר הקודש, לא ניצח הרוח את עמוד העשן, לא בית הגשם יעשה המערכה, כל זה בחוץ. בחצר של בית המקדש, בעשרה. אבל בפנים, אתה אמרת שאתה לא מנה שהוא בפנים. פה הנה בפנים, לחם הפנים, זה לא היה בחוץ, זה היה בתוך ההיכל. אומר לו, לא, זה נקרא שמו בחוץ. למה בחוץ? היו כל פעם שעונים עלי רגלים, כדי שיראו חבתם בפני הקדוש ברוך הוא. איך הקדוש ברוך הוא משרה ברכה במעשה ידיהם. היו מוצאים, היו גוללים את הכפורת, את הפרוכת. הפרוכת הייתה הבדילה הפרוכת מן הקודש בקודש הקודשים. וגם בחוץ הייתה פרוכת בעד ההיכל. שלא יפיש כל זמן יהיה ההיכל מגולה. כן? זה היה פרוכת את המכסה את המקום. כשהיו באים עולי רגלים, בימי הרגלים, היו גוללים את הפרוכת, והיו רואים מה שיש בפנים. והיו נושאים את השולחן, מביאים אותו סמוך לפתח, לא מוצאים אותו חוץ להיכל, אבל סמוך לפתח, והיו רואים כולם איך עולה הבד, כמו שעכשיו הוציאו אותו מהתנור. עולה עליו ככה הבד. תראו חבתכם לפני המקום. אם אתם לא עושים מסורת של מקום, למה שהם עושים לנו ניסים כאלה? מראה חבתם של ישראל לפני הקדוש ברוך הוא. זה שהיה בלחם הפנים. כן, זה לא נקרא שמו בפנים, שערי, כמה שמוצאים את השולחן, הכהנים, שהרי רשות להיכנס, נכנסים, מוצאים אותו עד סמוך לפתח, ומראים להם את זה, איך שיוצא ממנו את ההבד של העום, כמו שיצא עכשיו מהתנור. כן? זה היו מראים חבתכם. לכן זה נקרא שמו נעשה דגבי, לא נקרא שמו נעשה דברי. אמר רב הושעיה, בשעה שבנה שלמה בית המקדש, עכשיו מביא עוד נס. נטע בו כל מיני מגדים, סמוך לעזרה, סביב העזרה, עשה שם שיהיה ירוק, שיהיה יפה, נטע כל מיני מגדים. והיו מוציאים פירותיהם בזמנם, לא פירות שאוכלים אותם, פירות של זהב היו מוציאים. עשה ככה רימונים של זהב, זהב זה נזרעים אותו, איפה שמענו דבר כזה. הוא עשה, נטע אותם, והיה יוצא רימונים של זהב. כל יום, מביא רימונים של זהב. והזהב הזה, הם אוכלים אותו, זה על מנת כן, זה לא קודש לבית המקדש, כדי שיהיה פרנסה לכהנים, איפה אין להם לאכול, אז מביא להם, אחר כך מוציאים כל הרימונים, כל משמרה, כל הרימונים שהספיקו לפרוח, מוציאים אותם, טורפים אותם, מוכרים אותם בשוק הצורפים, מביאים את הכסף שלהם, חלקים את זה לכל הכהנים שעובדים במשמרה. בזה היו מתפרנסים הכהנים. זהו, כשהרוח מנשבת בהם, היו נושרים מעליהם. לבד, כבר גמלו, כבר נגמרו הפרי שלהם, היה יוצאים, לוקחים אותם, זה זהב, כולו זהב. ממונים של זהב, תפוחים של זהב, כן, תפוחי זהב, משכיות כסף. לוקחים אותם, מוכרים אותם מסובבים, והכסף שלהם חלקים אותם לכהנים. זה ייחודיים של בית המקדש. על העינון של הרשעים האלה, שעניהם טרה בייחודיים שלנו.
אומר, כשנכנסו האויבים להיכל, כדי שלא ייהנו מהזהב הזה, התייבשו כולם. כל מה שהיה שם באילנות האלה, כולם התייבשו. רק ראו את האויבים, התייבשו. שנאמר, ופרח לבנון אומלל. לבנון זה בית המקדש, שהיה מלבין עוונותיהם של ישראל. אם יהיו חטאיכם כשנים, קשה לגלמינו. כשנים, תולעת שני. כתוב כשנים, אבל זה פירושו תולעת שני, שזה אדום. כמו שאמר, אם יהיו חטאיכם כשנים, אדומים כמו השנים, כמו תולעת שני, קשה לגלמינו. כלומר, אדום זה צבע של עוונות, של פשעים. אם יאדימו כתולע, כצמר יהיו. מה זה כתולע? תולע שני. אם יאדימו, גם כאדום, כצמר יהיו. כמו צמר לבן, כמה שזה לבן. אז זה לכאורה, זה הפסוק כפול. לא כפול. יש בו כל עניין, יש בו דבר אחר. תראה, אם יהיו חטאיכם כשנים, כלומר, תולע שני. אדום, זאת אומרת, עבירה. מה אומר? קשה לגלמינו. כשחזרו בתשובה, הקדוש ברוך הוא סולח להם. קשה לגלמינו. אבל אם יאדימו כתולע, יאדימו זה לאחרים. יאדימו לשון מפעיל. כלומר, לא רק שהוא חטא, גם החטאת אחרים. זה כבר משהו יותר גדול. כצמר יהיו. לא יהיו כשלג. השלג יותר דבר מהצמר. אם יהיו חטאיכם כשנים שלכם, אתם רק לבד, יאללה, שלג גלמינו. לא, מוחל להם לגמרי. אבל אם יאדימו כתולע, כתולע שני, אותו דבר. אבל כצמר יהיו, לא יהיו כשלג. למה נשאר איזה דבר, סוף סוף, תחת את האחרים. צריך להשפיע עליהם קודם, להחזיר אותם בתשובה שנאמר. ואולי כל חי ואולי. לכן אמר, יאדימו לשון מפעיל, שמפעיל לאחרים. זה גם כן כמו שאמרנו, זה סימן של אדמימות. מה זה חטאים כשנים? קחו את השני שפתותייך. מה שמים על הצפתו? שמים שפתון אדום. זהו, קחו את השני, זה תולעת שני. זה קחו את השני. מי אמר לך תולעת שני זה אדום? אולי לא. לא, הנה. קחו את השני שפתותייך. משם ראיה. מה שמים על שפתיים? צריך תראה מה עושים על נשים. עוד הם שמים. ושמים שחור, שחואר. מי עושה דבר כזה? וכן זה גם כן. אם יהיו חטאיכם כשנים, קשה לגלמינו. ועתיד הקדוש ברוך הוא להחזירם לישראל. שנאמר, פרוח, תפרח ותגל אף גילת ונבנם, כבוד לבנון לתנה. לבנון, זה כמו שאמרתי, בית המקדש, שמלבין עוונותיהם של ישראל. אמר מור, ועשן המערכה, כתוב, ועשן המערכה, אפילו היו באות כל רחות שבעולם, לא מזיזים אותו מקומו, עולה ככה, עולה זקוף כמו מקל. ועשן היה במערכה, בכלל לא היה עשן במערכה. כתוב כמה, מביא ברייתא, כתוב בפירוש, 5 דברים נאמרו באש של המערכה. ריבותה כאריה. בצורה שלה, אתה נכנס, אתה רואה כמו אריה. והיא שורף את הקורבנות. כמו האריה שטורף ואוכל, כך כל הזמן, האש הזאת מחסבת את הקורבנות שיש שם. החלב של זבח של ימים, האיברים של העולות, כיוצא, מחסבת אותם. ריבותה כאריה, ככה, ואינה מעלה עשן. וברק החמה, הצבע של האש, ברק החמה, יפה ככה, כמו השמש, איך זורחת, לא משוחרת, לא משוחרת, ככה, צורה כל כך יפה, נעימה, ברק החמה. אחר כך אומר עוד, ויש בה ממש, כל אש, אין בה ממש, של הבד. זאת תתפוס, כשאתה תופס את זה, אתה מרגיש שיש משהו ביד שלך. זה יש בה ממש. ואוכלת לחים כבשים, הבשר הוא לח. לא דבר יבש, עצים, זה לא חוכמה, שתאכל זה האש. אבל פה, תקח בשר זה זמן עד שיתייבש. לא, אוכלת לחים כבשים. מחסרת אותם תקף ומיד. תתאר לך 1000 עולות צריכים להקריב בכל יום. שלמה המלך שהיה מקריב. איפה ישימו כל הבשר זה? עולות זה קדיל לאשים. נשרף הכל קדיל. אז איך תוכל להתגבר על זה האש? תשים מעט, יכבה. תשים דבר טרי על אש. זה יכבה המקום ההוא. לא יכבה. אוכלת לחים כבשים. אין סתה הפרש. אם זה תשים דבר יבש, תשים דבר לח, הכל.
הם בשול, אחד בשול בלע, אחד בשול בשול מייבש, הכל, צרף את הכל. רגע אחד, כן, הרי מצאנו, מה שאמר פה, אין מעלה עשן. ואתה אומר שעשן, לא רוח למזיזו, אין פה עשן בכלל. משיב לו, כי כאמרינן בדהדיות. נכון, האש, שאתה מהשמיים, אתה רבוצה כאריה, וכל הדברים האלה. זה אף פעם לא תזזה במקומה. אש תמיד תוקעת על המזבח לא תכבה. חוץ מזה, קודם והיום נתנה תורה מצווה, ונתנו שני בני אהרון עצים על המזבח, וערכו עצים על האש. זה שני גזרי עצים שאנחנו אומרים, אביים סדר המערכה, מערכה הראשונה קודם, מערכה שנייה של קטורת. קודם שני גזרי עצים, זה שני גזרי עצים. היום עושים מסעת עשה, כל אחד תדקם את המצווה, אפילו שהאש יורדת מהשמיים, לא זקוקים לעצים האלה. אבל מצווה להביא מההדיות, מה אתם תביאו? מביאים את העצים האלה, מהעצים האלה היוצא עשן. מהאש הטבעית של השמיים, זה לא היה יוצא מן העשן. דווקא מן כמה זמן שני גזרי העצים האלה, תקף היו קדים. תקף, אחרי חצי שעה, אין כבר זכר מהם. כבר נעשו אפר. מה נשארת? נשארת האש מן השמיים. כל היום. לא צריכים לספק לעצים הרבה. אלא היא אוכלת את הכל, לחים כבישים. לכן, עד אלה, היה יוצא מאלה, שני גזרי עצים, היה יוצא עשן. והעשן הזה, כל הרוחות שבעולם יכולים להזיז אותו, היה זקוף ועולה כמו מקל. דתניא, ונתנו בני אהרון הכהן אש על המזבח, וערכו עצים על האש. אף עד פי שאש יורדת מן השמיים, מצווה להביא מן ההדיות. זה מהדיות, זאת אומרת, אנשים שהם מהעולם הזה, צריכים להביא ככה, כך סבא הקדוש ברוך הוא, זה מה שאתה עושה. בבקשה הגמרא, אתה אומר, רבוצה כאריה, התואר שלה כמו זה אריה שאוכל. ואמר רבי חנינא בסגן הכהנים, הוא אמר, אני ראיתיה רבוצה ככלב, לא צורה של אריה חס ושלום, אלא צורה של כלב. איך אתה אומר אריה? אתה קשה, במקדש ראשון, שהיו עושים מסונו של מקום. במקדש שני, שלא עושים מסונו של מקום. בית הראשון כולם היו צדיקים, מעמר כולם צדיקים, הכהנים כולם היו חסידים, קדושי עליון. בבית השני לא היה כך. בבית השני היו כל מיני אנשים אחרי פרחי, כל מי שמשלם יותר כסף, עושים אותו כהן גדול. כל אחד נעשה אבו עלי, רק יש לו כסף מעט, כמובן. אז זה לא היה טוב. לכן, גם הצורה של האש השתנתה. וגם כן, הייתה, אבל לא אוכלת. בבית הראשון, אמרנו אוכלת לחים כבישים. בבית השני לא כך. היו צריכים כל הזמן לספק עצים. אם נגמרים העצים הראשונים, צריך עוד עצים. פני שהיא נמצאת, כמו יושבת, דוממת. לא יכולה לעשות שום דבר. רק צורה בעם. אבל תספק עצים, כדי שיוכל שהאש באמת שלוט, ותשרוף את כל הזבחים האלה שמקלבים עליהם. זה שכתוב שם בגמרא. אתה אומר שבכלל היה אש על גבי המזבח, הרי כתוב, זה מקשה לו, חכם אחר אומר בפירוש, אמר בשמואל בר אוניה, כתוב וארצה בו ואכבד, וקרנן ואכבדה. בבית השני כתוב, וארצה בו, תבנו את בית המקדש, וארצה בו ואכבד. כתוב ואכבד, אבל קוראים ואכבדה. מה זה ההא הזאת? למה משנים? למה לא כתוב אכבדה? אז זו אומרת הגמרא, 5 דברים חסרו במקדש השני. בין הבית הראשון ובין הבית השני חסרו 5 דברים. מה הם 5 דברים? אלו הם ארון וכפורת וקרובים. ארון הברית היה בתוך בית המקדש בית ראשון. אחר כך, בזמן יאשיהו, מלך יהודה, ידע שסופו של בית המקדש להיחרב. ויפול חס ושלום הארון הזה, שיש בו 10 דיברות, שהלוחות מעשה אלוהים המה, והמכתב מכתב אלוהים הוא. ויש שם ספר תורה שכתב משה רבנו, מכתב ידו. זה ייפול בידי האויב, ויודע מה שעשו בזה. אבל צוות הכהנים, ועשו חפירות, מנהרות כאלה בתוך בית קודשי הקודשים, למטה, שאף אחד לא ידע איפה זה, וגנז שם את הארון. הארון והכפורת שעליו, מה זה הארון? זה כמו ארגז. כפורת, על הארון היה דף כזה שסוגר את הארון. כמו שעושים ארגז, עד זה היה איזה, נראה שם כפורת. ואחר כך
והיה קירובים למעלה. על הכפורת היה כמו, הכפורת היו קירובים כאלה, בתוך הכפורת עצמה, מקשה אחת, אני עשה שני קירובים, שניים קירובים זהב, כולם זהב. והקירובים האלה דמות תינוק ותינוקת. כל אלה, הכפורת, הארון והארון, כולם, והקירובים, כולם גנז אותם למטה. בית שני לא היה, היה משטח בתוך בית קודשי הקודשים, לא היה שום דבר, היה פתוח. אבל היה שם אבן שתייה, שממנה הושתת העולם, ממנה נוסד העולם, על זה היה שם את הקטורת. בבית הראשון היה שם את הקטורת של בית קודשי הקודשים, היה שם אותם בין בדי הארון. הארון היה שם, בטבעות הארון יהיו הבדים, לא יעשו ממנו. זה מקלות ככה, כדי לשאת את הארון. העולם לא היו צריכים לטפל את הארון, אבל שם את הקטורת בין בדי הארון. בבית השני לא היה ארון בכלל, היה שם אותו על אבן שתייה שמשם נוסד העולם. כי לא היה כלום. הארון הזה נגנז בפקודתו של המלך יאשיהו, כדי שחשש שיפול בידי האויב. לכן העמיק למטה, פטמניות, וגנז את הארון והכפורת והקירובים. אז הוא אומר לו, ארון, כפורת וכרובים, אלו שלושה. והיה חסר עוד שני דברים, מהם אש ושכינה, אש ושכינה ורוח הקודש. כן? אש היה חסר. מה זה אש? משמע שלא היה אש. בבית הראשון היה אש, כמו שכתוב, הייתה אש מבוצע על גבי המזבח. בבית השני משמע שלא היה אש. איך אתה אומר שהיה אש, רק צורתה צורת כלב. אומר לו, אין מהווה הווה, סיוענה מסייעה. מה שכתוב שלא היה אש, לא פירושו שלא היה לגמרי. אש הייתה תמיד מבוצע על גבי המזבח. כמו שכתוב, אש תמיד תוקעת על המזבח, לא תכבה. אלא שלא הייתה מסייעת באכילת הקורבנות. שמים קורבנות, לא נוגעת בהם. לא אוכלת אותם. אין בה כוח של חמימות של אש ששורפת. לכן הם צריכים כל הזמן לספק עצים. ולכן היו יוצאים כולם לשדות, היו אפילו תלמידי חכמים של בית המדרש, היו לפעמים מפסיקים מלימודם, והיו הולכים לחתוך עצים מהיער, כדי להביא את זה לבית המקדש. שכל עץ גם כן צריכים לבדוק אותו. אם יש בו תולעת, פסול למזבח. אבל לכן היו עושים את זה זמן שהחמה שולטת מאוד, החום חזק, אז לא נותן את התולעים להיות. נשרפים תולעים, לא נשארים תולעים. היו הולכים וחוטבים עצים, ממלאים, יש לשכת העצים בבית המקדש, הם מלאים שם אותה עצים, בשביל שספק להם בכל השנה כולה. וביום ט"ו באב, 15 באב, כתוב שמה, יום תבר מגלה. המגל הזה שחוצף את העצים, שוברים אותו, נגמר. היו עושים אותו היום יום טוב. למה עושים יום טוב? כל מה שעושים סיום בסכתה, זה סיום של המצווה, של עצי המערכה. ועוד היו שמחים שחוזרים לתלמודם. כל הזמן היו בטלים מהתורה שלהם, חוזרים עוד פעם ללמוד תורה, לכן היו עושים שמחה באותו היום, עושים יום טוב. שזכו עוד פעם, לכן שכתוב, מכאן ואילך, מנדלה מוסיף, יסיף. איזה קשר יש בזה לזה? כי חוזרים עוד פעם לתלמודם, עושים בתורה שלהם. לכן אמר לך, מהווה הוויה, אבל סיוענה מסייעה. בבית הראשון לא צריכים את זה, רק לקיים את המצווה. נתנו בני אהרון הכהן עצים על האש, שני גזרי עצים, מקיים את המצווה, וכל היום האש לבדה שורפת את הכל. לא צריכים שום סיוע. אבל בית השני לא היה כך. בפני שלא היו באותה צורה, הדורות הולכים ארוך וחסר וכך. אז לכן אמר, חסר ארון, גם אורים ותומים היה חסר. מה זה אורים ותומים? כי לא היה חושן, אבל אם חסר בגד אחד בשמונה בגדי כהונה, אסור לו כהן גדול לעבוד. זה מחסר בגדים, היה מיטה בידי שמיים. זאת אומרת, משמע שהיה הכל. היה להם אפוד, היה להם חושן, היה להם אבנים של החושן, כמו שכתוב פעם אחת, הייתה חסרה אבן אחת, בזמן בית שני, הייתה חסרה אבן אחת בחושן, הוא אומר, ירושלמי שהייתה חסרה אבן של ישפה, ישפה זה כנגד בנימין, זה כתוב תחת כל אבן ואבן, שמות השבטים, ואבן שמעון לוי יהודה, 12 אבנים בתוך החושן, כל אחד מין אחר לגמרי, וישפה זה כנגד בנימין, ושם האבן הזו של בנימין נפלה מהכהן,
לא יכול לעבוד עבודה. עד שהלכו וקנו את זה מאותו הגוי שעסק עבודה בהם ונתן להם את זה. הגמרא מספרת, זה גם כן בבית שני. עד שהחזירו את זה, ואז היה חוק גדול לעבוד. אז בלי אורים ותומים. אורים ותומים מה זה? זה החושן, שהוא כפול. צריך זרת אורכו וזרת רחבו כפול. היה כופל אותו. הוא ארוך, 2 זרתים, וכופל אותו לשניים, נתם אותו ועושה טבעות בטבעות החושן, וקושר אותו יחד כמו חגור כזה, ואז זה נמצא תמיד על ליבו של הכהן הגדול. זה החושן. כן, ובו היה, ונתתה אל החושן את האורים ואת התומים. מה זה אורים ותומים? שהיו שואלים מהכהן הגדול, תקף משיב להם. מה, היה עומד למשל שר צבא או מלך, שיש אישיות, לא כל אחד יבוא וישאל, ושואל בלחש, וכמו עמידה, רק שפתיו נעות וקולו לא ישמע. לא הכהן שומע ולא שום דבר. הוא אומר, השאלה שלי, אני אצא למלחמה, מאיזה צד אני אלך? על מואב או על עמון? והכל משיבים לו. למטה מדברים איתו. תקף מצטרפים האותיות, כתוב ראובן, שמעון, לוי, יהודה, היו מבריקות, והיה לבש רוח הקודש את הכהן הגדול, והיה מצרף אותה ואומר, יהודה יעלה בתחילה. איזה שבט יעלה? יהודה יעלה. הוא מצרף אותו ורואה, תקף מיד, ועונה להם. צריך רוח הקודש. אם אין לו רוח הקודש, לא יכול להשיב. הוא לא יודע, אותיות מפוזרות הם. לא יודע מה, איך יעשה, לכן לא יודע לענות. זה שכתוב, הסתלקה רוח הקודש מהכהנים, לא היו עונים לאורים ותומים. אורים ותומים, היה לו החושן. אבל שואל, לא מבין, לא יודע, איך מצרפים, לא יודע שום דבר. לא היה לו רוח הקודש. אין רוח הקודש, ממילא לא עונה לאורים ותומים. זה פירוש אורים ותומים. לא שחסר החושן. החושן, אמרתי, אי אפשר שיחסר. אם לא כן, לא יכול לעבוד בכלל בבית המקדש. איזה כהן גדול זה? אלא הכוונה היא שהיה החושן, היה הכל, אבל היה חסר רוח הקודש. אבל מוסיפים עוד הראשונים ואומרים, בתוך החושן, לא אמרתי שהוא כפול, בתוכו היה מונח קילף שנכתב בקדושה ובטהרה, ושם כתוב שם מפורש. ונתתה אל החושן את האורים ואת התומים. מה ייתן בתוך החושן? מה ייתן? זה אורים ותומים. אלה שמו של הקדוש ברוך הוא, שיש שם מפורש, ועל ידי כך היה כהן גדול מסוגל לענות מה ששואלים אותו. אפילו שהוא לא שומע מה שמדברים איתו. הוא תקף, בתוך התשובה מבין מה השאלה. ועונה להם מה שצריך. כן. אז זה שאמר לך, היה חסר אורים ותומים ברוח הקודש. רוח הקודש היה לובש את הכהן, כדי שיוכל לענות. אז לא היה, לא אורים ותומים, הקלף הזה לא היה. חושן היה, אבל הקלף שיש בפנים לא היה. לא ממילא, הוא לא יכול להשיב, לא יודע להשיב. כל זה היה חסר בבית השני. והצבו והכבדה, היה חסר את 5 דברים האלה. בלי ספק, בלי שום ספק. יהיה כמו יותר מהראשון. גדול הבית, כבוד הבית האחרון מן הראשון. האחרון זה בית שלישי. נבע עליו הנביא שיבנה ויהיה גדול כבודו יותר בבית הראשון. אז מה? בבית הראשון היה כל הדברים האלה. ממילא, כשחזור, תחזור עוד יותר טוב. אנחנו לא יודעים כמה יותר טוב, זה בשעתו. מי שיחיה, יזכה לראות, יראה בעזרת השם. כמו שכותב הרמב"ם, אפשר לדעת בדיוק מה יהיה במות המשיח. כל אחד בא משער, זו אומר כך וזו אומר כך. אפשר לדעת את הדברים האלה עד שיבואו בעזרת השם. פתח השנה, כמו שכתוב בתורה. מחנה בקשה מן הצחק חשוב לזכות ישראל. כמו שנאמר, בסמע צדקו יהודי תורה וידיר.